להגיד לך את זה. אלא, אמרו לך פעם שאת מתחכמת? אסור להדביק מונעות. בוא נדביק. בוא נדביק בחד. איפה? קידום, לך תצטיין. תצטיין. ראש כוסית יסף. די, לא. תצלמי את ראש כוסית יסף, ואז בפוטושופ נשים גיל. איפה, מה? תצלמי את העמוד הזה של הראש כוסית. לא רואים כלום חושך. ואז כאילו בפוטושופ נשים. אחרי זה משלנו. טוב, יותר מוסיק. משהו נקלה. בוא נשים על החולית. שיקוקים. זה נכפה את המשרד עיניי. וואי, רגע. היי, בואי תקרא פה ונגיד שעשו זיקוקים לכבודנו. שילמנו על זה. שלמת. אני בזאת תצלמי את זה בחולם. לא, תצלמי את האוטו. אני לא סיקרתי. חבי, בוא שאולה מבינה. אני אתן לה, בוא נשב על המפה. נוי. לא רואים כלום. זה מה זה קנוע. מה היום פגיד? מה, תבישי פה. כאן מה, אני מפגרת? יקראו אותנו אם נשים שם. די, נועה, זה לא חינוכי. בוא נבוא חשבון לעמוד טיפות בקוד בזין. גם עכשיו. די, סתמי. חגור יחמרה. בוא נצא פה. ליאור, דבק. הם יקבלו את הרמז והם צריכים לעשות את זה. תשמעי, כי אין פה זכות על אף אחד. אני מתה על החיים שלי. די. ליאור, דבק. ליאור. היא מסתירה את מים. מים, זה קופי מים. לא, די, מה הקשר בכלל? נו, תתלו איפה דף, ליאור. נו, ליאור, דבק. למה? אחזור, נתלה שם. הנה, פה. הנה, פה ליאור. איך. תלי. ככה זה בעברית. למקרה שם. מה זה? חבי, תאמה מבינה, תקרוב. אני לא חייב. אלא, אמרו לכם. אני, בוס מוצ'צ'ו, משהו עם זה. תודה לפלנטה. זה סרט. בוא נשים את זה שם, בוא, יאללה. בוא נחלב למישהו בגון. וואי, זה כאילו בחברי של אחוזנה. אנחנו עושים... אנחנו מתקבל. הנה, בוא נשים פה. שמו פה כבר. תקן תלך, ואת אומרת, שימי פה. נזמה, אבל תשמו כבר. נו. אפשרות. אפשרות, זה לא פשוט. נו, תביא את זה בקריאום. לא גבי. אני תלמיתה. אתה צלרים? אני, בסטו מוצ'צ'ו. תקרוב, אני. בסטו מיריד. אין לדברים בגזר. בוא נעזור את זה. לא. אני בעד ברכה לעוני וחבי. אני, תמי. תאמו מבינה. I love you. מבינה. Do me a kiss.
ג'ומי שאלה. אתם רוצים להביא ברכה? אני צריך להביא ברכה למיקל ובאסי. באסי! חבי! לא חבי, מיקל ובאסי. חבי! אלה